השיעור למדרגה של העולם הזה, זה להוריד. להוריד את השיעור למדרגה של העולם הזה, וזאת העלייה האמיתית. על ידי הורדה למציאות של אוכל גשמי. זאת אומרת שאנחנו נדבר עכשיו על עניין של עמלק, פרשת זכור, ואחרי זה אנחנו בעזרת השם נחבר את הדברים לעולם הזה, על ידי ברכות שנברך לעילוי נשמתו. תן נשמתו צורה בצור החיים. השבת, מוצאי שבת זאת, אנחנו נתעסק בעניין פרשת זכור. השבת שלנו נקראת שבת זכור. ברוכים הבאים. רבע לי. עכשיו כבר עשרה לי. והיום בחרתי בקטע שהוא בא מהרמח"ל הקדוש על ספר הזוהר כדי להסביר לנו את פרשת עמלק, כדי להבין קצת יותר בעומק מאיפה הסכנה שרובצת עלינו בכל דור ודור, ושיש לנו מלחמה מתמדת נגד האויב העמלקי, ומה הוא בעצם בא לייצג, נגד מה אנחנו יוצאים. אז הפסוק אומר בספר דברים, כלומר בפרשת כי תצא, מה שקראנו היום בבוקר, פרשת זכור, שהיה מצווה מדאורייתא לשמוע את החלק הזה בתורה, חשוב מאוד, קשה להיכנס לפורים בלי לשמוע את החלק הזה, כי זה בעצם העבודה הפנימית שקודמת לשמחה של חג הפורים. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. והיה בהניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך מסביב בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. זאת אומרת שיש לנו כאן ציווי לזכור את כל מה שעמלק עושה לעם ישראל במשך כל הדורות, והתורה מדגישה מתי הוא עשה לנו את זה. כלומר, התורה לא מדברת רק בעבר, אלא נותנת לנו מסר לכל הזמנים, כי התורה מתייחסת לכל הזמנים ושווה לכל הזמנים. ואם הדבר היה נכון ביציאת מצרים, כנראה שהדבר נכון בכל היציאות שלנו ממצרים. כל פעם שעם ישראל יוצא ממדרגה של סגירה שנקראת מצרים, כדי להגיע למדרגה של ביטוי, שמה באמצע, בדרך, אשר קרחה בדרך, עמלק בא ומקרר אותנו, אשר קרחה בדרך, ואנחנו רוצים להבין מהי הדרך. באופן גדול אנחנו יכולים לומר שהדרך היא בין המחשבה הגדולה, זאת המחשבה הגדולה, כן? כמו המוח של האדם שבנוי מהכתר, ממוח ימין ומוח שמאל, אתם רואים? יש לנו פה כתר, מוח ימין, מוח שמאל, זה הגולגולת שלנו. ויש לנו בגולגולת מחשבות, אבל כדי שהמחשבות תרדנה ותתגשמנה בעולם אמיתי של בניין חיצוני, אנחנו צריכים דרך. אז הנה השורש, הנה הדרך כדי להגיע למלכות, לביטוי. אם אין את הביטוי, אז משהו קרה בדרך שפספסנו. עמלק כנראה יושב באיזשהו מקום כאן בדרך, ואנחנו רוצים להבין מה הוא עושה, את מי הוא תופס, את הנחשלים אחריך, את האנשים שהם בסוד החולשה הנחשית, ואתה עייף את האנשים העייפים, ויגע את האנשים היגעים, ולא ירא אלוהים, ואנחנו צריכים להבין מה זה לא ירא אלוהים. ואז בסופו של דבר אנחנו צריכים למחות את זכר עמלק ולא לשכוח. תשימו לב, המילה הראשונה זה זכור, והמילה האחרונה זה לא תשכח. מה ההבדל ביניהם?
כן, בזכור אני פועל באופן אקטיבי, ובסופו של דבר התורה אומרת לי לא תשכח. מה זה לא תשכח? לא תשכח לזכור. זאת אומרת שאתה אסור לך להפסיק לזכור. אז גם הלא תשכח בא על הזכור של ההתחלה. זה הפסוק. לפני שניכנס, רש"י אומר לנו דבר מעניין. אם שיקרת במידות ובמשקולות, הווה דואג מן גירוי האויב. באופן פשוט, יש לנו פסוק שאומר לנו בדברים כ"ה, בפרשת כי תצא, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן, איפה ואיפה לא יהיה בך בביתך. זאת אומרת שאסור לנו לרמות כשאנחנו עושים מסע ומתן. באופן עמוק יותר, אני רוצה להתעסק בעניין, ברשותכם, כי רש"י פה אומר לנו דבר מאוד מעניין. אם שיקעת במידות או במשקולות, נראה לעניות דעתי לא רק בעניין הפשוט, לשקר במידות ובמשקולות, שאתה מרמה את מי שקונה ממך. אם אתה משקר במידות שלך, אם אין לך מידות בחיים שלך, מה זה מידות? אם אין לך איזון במה שאתה עושה, אתה לא עושה את הדברים במידה הנכונה. כלומר, באמת, בדין. ואם אתה משקר וגם כן מעוות את המשקל, מה זה המשקל? אתה לא נותן משקל נכון לדברים הטובים, ומשקל אחר לדברים הלא טובים. אתה לא יודע איפה לתת את כובד המשקל בחיים שלך. אם אתה משקר במידה או במשקל, תדע לך שאתה לא יודע לתת משמעות לדברים האמיתיים שכן צריך לתת להם משקל בחיים, ואתה נותן משקל לדברים שטותיים בחיים שלך. זה הופך להיות חז ושלום, הווה דואג מן גירוי האויב. האויב, לא רק האויב החיצוני, אלא גם האויב הפנימי מתחיל להיכנס, כי אתה עכשיו ברמאות נגד עצמך. נגד המידתיות שלך, נגד התפארת שלך, נגד האיזון שלך. אין לך איזון, כי אין לך מידה. כשאין לך מידה אתה לא יכול לקלוט את האור, ואין לך משקל נכון, אז אתה לא יודע לשקול את הדברים בחיים שלך. ודבר הזה מאוד חשוב, למה? זכור את אשר עשה לך המלאק, סמוכה לפרשת משקולות. איפה מופיע הפסוק הזה של זכור את אשר עשה לך המלאק בתורה? דווקא בדיוק אחרי כל העניין שמדבר על המשקולות האלה. זאת אומרת שזה סמוך. אם שיקרת במשקולות, מיד יש לך זכור את אשר עשה לך המלאק. אז אנחנו צריכים להבין, זכור את אשר עשה לך המלאק סמוכה לפרשת משקלות, כי אנו כך עושים בפרשת זכור הרי פרשת שקלים. תשימו לב איזה יופי. פרשת זכור את אשר עשה לך המלאק, זה השבת שלנו, שבת שעברה, איך קראו לה? פרשת שבת שקלים. זאת אומרת שגם אנחנו בפרשת זכור את אשר עשה לך המלאק, בא אחרי שבת שקוראים לה פרשת שקלים, שבת שקלים. זאת אומרת שאם שמה היה לנו משקל נכון, אז אנחנו יודעים לזכור את המלאק ולחסל אותו. אם שמה פספסנו את המשקל הנכון בפרשת שקלים, לא לשכוח, שקל זה אותו מספר כמו נפש. אם אתה לא יודע לתת משקל נכון לחיים שלך, אז עכשיו אתה צריך להבין שיש אויב שמתקרב חז ושלום. כי אתה משאיר פתחים. אתה עושה חורים במציאות שלך. ולכן פרשת שקלים הבאה לכפרה על אבון העגל, שנעשה משקלי זהב. אנחנו עוד לומדים דבר חדש פה. מה זה חטא העגל בעצם? לתת זהב, לתת משקל לדבר לא נכון בחיים. כלומר, אנשים שרצים כל החיים שלהם אחרי דברים ונותנים כובד, חשיבות, מחשבה יותר מדי גדולה על דברים שלא שווים. זה חטא האגו בפנימיות.
כלומר, גם אנחנו חס ושלום היום יכולים לעשות חטא העגל, בלי להרגיש. על ידי מה? שאנחנו לא יודעים לתת את המינון הנכון, את המשקל הנכון לדברים הבאמת חשובים בחיים שלנו. ואנחנו מגבירים ומעלים דברים אחרים שלא כל כך חשובים. ואנחנו מפספסים את כל הבניין, את כל העוצמה. ואז מה גורם הדבר הזה? עייפות. כי אתה מתעייף על דברים שהם לא שווים. ועוד לא הגעת בכלל לנושא הנכון. על ידי שהיו להוטים אחר הממון ביותר כמבואר למעלה בפרשת כתיסא. כל העניין של המשקלות. פרשת כתיסא מדברת על מחצית השקל. גם זה, יש לזה משקל מיוחד, נכון, מדויק, העשיר לא ירבה והדל לא ירעית ממחצית השקל לתת את תרומת השם לחפר על נפשותיכם. זאת אומרת, יש כאן דיוק אלוהי שיורד לעולם שלנו ואומר לנו, רבותיי, אתם רוצים לדעת את האמת, תיתנו משקל נכון לדברים בחיים שלכם. אז מה אני יודע, מה חשוב, מה לא חשוב? זה הסוד של הלימוד. לדעת מה חשוב ומה לא חשוב בחיים. איפה אני נותן את הכובד? לאן אני מתה את העבודה שלי? וכל הלהוט אחריו משקר גם במשקולות ובעוון זה. כלומר, כשאתה רץ יותר מדי אחרי הכסף, אתה מוכן גם בשביל זה לשקר. זה כבר לא מפריע לך, כי העניין עכשיו זה היעד, שיהיה לי עוד שקל יותר בכיס. אז אם בדרך, אשר קרחה בדרך, אם בדרך יש לך איזה גניבה קטנה, אתה לא קורא לזה גניבה, כי זה מפריע לך. אבל תהיה בכנות. אתה מעוות את המציאות, כי אתה להוט אחרי הממון, אז אתה משנה במשקל. אתה משנה את הכובד של הדברים, ובעוון זה בא המן על ישראל מזרע המלאק בשקלי הכסף. ולכן בא המן, וגם הוא שוקל 10,000 כיכר כסף כדי לקנות את עם ישראל. במילים אחרות אומר לנו פה הזוהר הקדוש, והרמח"ל מסביר לנו, שמאיפה המן יש לו את הכוח לקנות את עם ישראל? כי הוא אומר, הם גם כן שיקרו. אין להם משקל, אין להם מידות נכונות לשום דבר בחיים. אני קונה אותם עכשיו. ומרדכי ציווה שלא ישלחו ידיהם בביזה כדי לתקן את זה. כלומר, בסיפור של פורים, כשעם ישראל יצא ונלחם, בא עמלק, מרדכי אומר להם, תיזהרו, אתם נלחמים בעמלק, אבל אל תשלחו ידכם אל הכסף של עמלק, אל תיגעו בשום דבר. תיכנסו לבתים, תחסלו את עמלק, אבל אתם לא נוגעים בשום דבר. לא רוצה שתיקחו שום כסף, כי זה התיקון. ואין כאן מקומו להאריך בו. עכשיו אנחנו רוצים להתעמק בעניין של הקליפה הזאת של עמלק. בתורת הקבלה, כשאנחנו מדברים על דבר שמפריע לנו, אנחנו מדברים על קליפה. הקליפה מצד אחד זה דבר טוב, כן? מסביב לפרי יש קליפות. אבל כשהקליפה תופסת מקום יותר מדי גדול, אז כבר הפרי הולך למות. זה חונק את הפרי. וזה מה שקורה בקליפות. הקליפות מונעות משהו. קליפת עמלק נקראת קליפת כלב. וקליפת כלב היא יכולה להיות מסוכנת כי היא עולה למעלה, למעלה, למדרגה שנקראת בנשמה יחידה. על זה אומר דוד המלך, הצילני, כן? מיד כלב יחידתי. תציל אותי שהיחידה שלי, המדרגה הכי אחדותית, לא תאכל, לא תיבלע על ידי קליפת הכלב. ואנחנו רוצים להבין מאיפה באה קליפת הכלב. למה היא באה? תשמעו, במילה כלב יש כמו לב. זאת אומרת שהכלב בא כשיש משהו בלב שלא עובד כמו שצריך. תכף נראה. כבר ידוע שקליפת עמלק גורמת שכחה. זה הדבר הראשון. הנזק הראשון של עמלק, עוד פעם,
לא לחשוב שיש איזה עם בלבד שקוראים לו עמלק, אנחנו מדברים עכשיו עלינו כאן. גם בפנים. לא רק, אבל גם בפנים. למה אנחנו לא נזכרים? למה הזיכרון שלנו לא עובד כמו שצריך? בדרך כלל, אם היינו נורמליים, מאוזנים, כל ספר קודש היינו פותחים, מדבדפים אותו, זהו, זורקחים את כל הספר בראש שלי כבר. אנחנו יוצאים משיעור, 5 דקות אחרי השיעור, כבר אומרים לך, תגיד מה היה? היה נחמד, אבל אני לא זוכר, לא יודע להגיד. מה קורה? זה נקרא קליפת עמלק, גורמת שכחה. אז בוא ניקח את זה מצד השני. אם היא גורמת שכחה, היא בעצם מונעת זיכרון. בסדר? זה אותו דבר. היא מונעת שהזיכרון יהיה. זיכרון של מה? מה אני צריך לזכור בחיים שלי? את הדרך שלי, את היעד שלי, את היעוד שלי, את החום, את האהבה, את הנתינה, את העשייה. אני צריך לדעת שאני הולך להגיע למדרגה של ביטוי. אם אני שוכח את זה בדרך, כי מרוב דרך שוכחים לאן הולכים. לפעמים אתה בדרך, ואתה לא יודע. אתה לא יודע לעצור לפעמים ולשאול את עצמך, ואם הדרך שלי לא נכונה, אולי אני סתם הולך בכיוון לא נכון בכלל. אוי ואבוי, שלא נראה, לא ניגע לריק, אולי היגיעה שלי ברק, אני לא הולך לכיוון טוב. אז מוריי ורבותיי, יש לי מנהג, כל שנה אני כותב מכתב לרב שלי, לפני ראש השנה, ואני שואל אותו, כבוד הרב, האם הדרך שאני לומד בה, ואני מפרט לו, והדרך שאני מנסה להעביר את השיעורים, ואני מפרט לו, היא הדרך הנכונה. ואני מחכה לתשובה מהרב, אם לא, אני מפסיק את הכל. וכל שנה אני מחכה לתשובה של הרב שלי, להגיד לי אם אני צריך להמשיך או לא, אולי אני טועה. כבר ידוע שקליפת עמלק גורמת שכחה. וכנגד זה ציווה הקדוש ברוך הוא זכור. כלומר, מה זה הזכור את אשר עשה לך עמלק? זה לזכור מה שהוא עשה, זאת אומרת, לזכור שהוא רוצה שאני אשכח. וזה יש לי מצווה לזכור כל יום, כל רגע. ובזה מכניעים אותו שלא יגרום כל כך שכחה. אם אני נזכר בעמלק, הזיכרון שלי מתגבר בחיים. אני יודע יותר פחות לשכוח. אני זוכר את מה שאני עושה, אני זוכר את מה שאני לומד, כי אני במדרגה של זיכרון. איך אני יכול להיות במדרגה של זיכרון אמיתי? ברגע שאני זוכר. אבל זוכר זה בא מלשון זכר. וזכר מה זה? נתינה. הזכר נותן. זאת אומרת, יש פה סוד גדול. מתי אני זוכר? כשאני נותן. למשל, עכשיו למדתי שיעור. הכנתי את השיעור הזה. באופן אוטומטי, אני אמור לסגור את השיעור יותר מכם. אתם יודעים למה? כי אני עכשיו מעביר אותו. זאת אומרת שברגע שאני מעביר את השיעור, אני קונה אותו. אתם בינתיים מקבלים את השיעור. אבל אם אתם נותנים את השיעור, אתם תזכרו אותו באמת. מאיפה בא הזיכרון בעצם? מכוח הנתינה. זאת אומרת שכל עוד ואני לא נותן, אני אמור לשכוח. אז יש פה סוד. אי אפשר לחבל בסוד הזה, אי אפשר לצחוק על הסוד הזה. אם אתה לא מקיים נתינה בעצמך, אז השיעור, ככל שאתה מתרחק ממנו, הוא נשכח ממך. ולכן, זכור דווקא. כלומר, אל תשכח את הזיכרון הזה. אל תשכח להיות זכר. עכשיו, זה לא רק זכרים, זה גם נקבות. זה גם נשים. זה גם נתינה לכל דבר. אם אתה נותן, אתה לא יכול לשכוח. כל הדברים שנתתם בחיים שלכם, זה הדברים שקניתם באמת. אומרים חכמים, הכסף היחידי שיש לנו בעולם העליון, זה הכסף שנתנו לצדקה. בדיוק אותו עניין. זה לא מה שהרווחת. זה מה שהשפעת בכסף הזה.
אפשר לומר באופן רוחני, כל התורה שיש לך למעלה, זה התורה שנתת. זה משנה את כל הסיפור. צריך להשפיע את התורה. למה? כי יש לנו אחריות הדדית. מי שלא עובד לפי האחריות ההדדית הזאת, ורק מקבל, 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 ולא נותן, ישאלו אותו, מה עשית בשביל עם ישראל? היית בשיעורים, זה נחמד, אבל האם נתת, אתה בעצמך, מעצמך, מכוחך? נסעת ונתת. נסעת ונתת, והכל באמונה. וידוע גם כן שקליפת המלאק עומדת ביסוד. הנה, קליפת המלאק עומדת פה בסוד העורלה, כמו במקום של הברית מילה שעושים לתינוק. זה נקרא יסוד. אתם רואים, יש גוף האדם פה. זה הראש שלו, זה היד הימנית שלו, היד השמאלית שלו, החזה שבו, הירך הימנית והירך השמאלית, והברית מילה. וזה מה שהוא מוציא לעולם, לביטוי, לגילוי. איפה פוגע המלאק? בדרך. מה זה הדרך? המקום שהוא סוד הדרך. ואנחנו עכשיו מגלים שזה פה ביסוד. וכשמו כן הוא. מה זה יסוד? עליו אני בונה את הבניין. זאת אומרת שהיסוד זה שמחזיק את כל הבניין. המלאק נמצא פה בגלל שהוא לא רוצה שנעביר את מה שיש למעלה למציאות, לעולם שלנו. שלא נתרגם את הרוחניות אל הגשמיות. שלא נחבר בין העולמות, בין העולם הבא לבין העולם הזה. שלא נחבר בין האיש לבין האישה. שלא נחבר בין השמיים לבין הארץ. זה מה שהוא רוצה לעשות. שלא נחבר בין יציאת מצרים לכניסה לארץ ישראל. ולכן הוא פוגע בדרך. וזה סוד העורלה. זאת אומרת שהמלאק, אם ניקח את המספר שלו, המלאק, אתם יודעים שיש לנו בסוד, בלשון הקודש ובלימודים שלנו, יש לנו אותיות. הכל בנוי באותיות והכל צירופי אותיות. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באותיות. המדרגה הזאת של היסוד, יש לה אות אחת שמתאימה לה, והיא האות וו. קוראים לה בעברית וו החיבור. זה לא בכדי, כי היא, כל הפונקציה שלה זה לחבר עולמות. לחבר אותי ואותך, לחבר את השמיים ואת הארץ, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, וכו' וכו'. זה נקרא וו החיבור. המספר של וו זה שש. אם חס ושלום השש לא עובד כמו שצריך, אז הוא חס ושלום יבוא מצד שני. המלאק. המלאק, עין זה 70, ועוד מם 40, ועוד למד 30, ועוד קוף 100, יוצא 240. כשאני מחבר את כל הספרות 0, ועוד 4, ועוד 2, יוצא לי 6. זאת אומרת שהמלאק, איפה הוא פוגע? באותה אות. ביסוד, במעבר, בשש. הוא נמצא שם. איפה שאתה רוצה לצאת ולפעול ולגלות, נמצא המלאק. וזה נקרא סוד העורלה אצל התינוק, לכן אנחנו חותכים את החתיכה הזאת אצל התינוק בברית מילה. כדי למנוע אצלו ריבוי של המלאקיות. אנחנו עוזרים לתינוק להיות יותר פתוח. ואז קוראים לו בשמו, דווקא בזמן הברית, כי ברגע הזה שפתחנו אותו, שהורדנו את העמלק שסותם, אז הוא מחובר לעולמות העליונים, אז אפשר שהשם שלו יתגלה באותו זמן. לכן נותנים את השם של התינוק דווקא בזמן הברית. כי פתאום יתגלה השם. גם אם ההורים חשבו על השם לפני, יכול להיות בהחלט שיצא לאבא שם אחר כשהרב אומר לו, ויקרא שמו בישראל, והוא כבר לא יודע, ויצא לו איזה שם. קרו דברים מעולם. וזה סוד אשר קרחה בדרך. עכשיו אנחנו מבינים מה זה בדרך. שהוא מקרר אותך בדרך, הנה הדרך. הוו דומה לדרך. זה שביל שמחבר. ופרשו חז"ל מלשון קרי. מה זה קרי? קרי זה חז ושלום שאתה לא מוליד. אתה מאבד מהזרע שלך, אבל אין לך כלי קיבול.
אז חס ושלום זה תומעה, אבל זה יותר מזה. אנחנו יודעים שכל ספירה כאן, כל מדרגה בחיים שלנו, יש לה אות. למשל, החוכמה, יש לה אות יוד. ובזוהר כתוב שהיוד הזאת של החוכמה היא נקראת ימה דקפו, חוכמה כפואה. זאת אומרת, שם הכל קר. אז יש קרירות ביוד. זה הקרי. מה אני צריך לעשות כדי שהדבר הזה לא יישאר במצב כזה שהוא מסוכן? צריך לחמם את זה ולהביא את זה לעניין של בישול ונתינת חיים. זאת אומרת שכל הבניין פה זה לצאת מהמדרגה של יוד קרה אל יוד שמתחממת ונותנת ומתלבשת בנתינה בסוד החיים. אז זה הופך להיות חז ושלום מקרי לבניין של ולד אמיתי, בריא וכל מה שצריך. וזה מה שכתוב שפרשו חז"ל מלשון קרי שהיה מתמה אותם, שהיה רוצה להגביר הזוהמה שלו בסוד העורלה. מסביב ליסוד של התינוק יש את הבשר הזה, את העור שנקרא עורלה, זה הרעל, כן? אותיות רעל שמונע מהתינוק את הגילוי. וזה סוד גם כן ויזנב בך, כלומר עניין של זנב. מי שלא נמצא במדרגות הנכונות, חז ושלום הוא נמצא בזנב הזה, כל החיים שלו מסתובבים סביב הדבר הזה, והוא לא יודע איך להשתמש בגוף שלו אפילו ובחיים שלו בין כל החיבורים. והמלאק יודע לתפוס בדיוק את האנשים מהזנב. ופרשו חז"ל שהיה חותך המילות. מה הוא היה עושה? חשב את עצמו למועל. לא חשב את עצמו למועל, חז ושלום. היה לוקח את בני ישראל, תופס אותם, אלה שהיו מחוץ לענן, חותך להם את ברית המילה, וזורק אותה לשמיים. מה זה אומר? במקום שהברית תביא חיים ותרד למלכות, לביטוי, הוא היה חותך את זה ומחזיר את זה למעלה. זאת אומרת, תחזרו לפוטנציאל שלכם, אל תתגלו בעולם, שלא יהיה לכם המשך. והוא היה מזלזל וצוחק כביכול על הקדוש ברוך הוא, להחזיר את המדרגות למעלה, כמו שרצה לעשות המן לתלות את מרדכי על העץ, עץ גבוה, שישאר מרדכי עם כל היהודים בעולם הבא. לא שירדו לעולם הזה, שישארו באיזה מין גלות עם ספרים. לא שיבואו ויבנו את ארץ ישראל בפועל ממש. אז היה חותך את המילות שכל הכוונה שלהם הייתה לבזות את היסוד העליון ולהגביר את הזוהמה שלהם. כלומר, אין גילוי למטה, לכן זורקים הכל למעלה. ואומר אחר כך, ואתה עייף ויגע. מה זה עייף ויגע? מי עייף? יש אנשים שהם עייפים. בבוקר אנחנו מתפללים תפילה, הנותן ליעף כוח. כן? בספרי הקבלה אנחנו יודעים שהעייפות הזאת היא בגלל שאין לבושים. כי בלילה אין לבושים. בלילה יש מדרגה של גלות. הכוח הזה נחלש. אז בבוקר הלבוש הזה נמשך מלמעלה על הנשמות שלנו לתת כוח לעמוד נגד כל הקליפות. ולכן אנחנו מברכים בבוקר שזה חוזר אלינו, הנותן ליעף כוח. אבל פה חז ושלום, שיש כבר איזה מין עייפות כזאת, אתה מתקדם ביהדות שלך, אבל אתה כבר לא יודע כלום, אתה הרב אמר, אתה יודע מה, למה? לא מבין כלום, אני... תתפלל אתה בשבילי. למה אתה לא מתפלל? לא, אני... איפה אני? הקדוש ברוך הוא לא שומע בכלל מה אני... מה... תתפלל אתה רב אתה. ולמה אתה לא רב? מי אמר לך שאני צריך להיות רב ולא אתה? למה אתה לא מתקדם? רב זה לא אומר, כן, כשפתחו את ישיבת מרכז הרב, לא ביקשו מהאנשים שם להיות כולם רבנים. אתה יכול להיות אפילו חוטב עצים, אבל שיהיה לך ראש תורני. אתה יכול לעבוד, אתה יכול שיהיה לך מקצוע, הכל בעולם הזה. אבל הראש שלך צריך להיות עם ריבוי אורות של תורה. זה לא ניתן רק לרבנים. אז אתה עייף,
תדע לך שכשאתה משחק את המשחק הזה של העייפות, אז המלך תופס אותך בדרך. ואמרו חז"ל, עייף בצמה. מה זה עייף בצמה? צמא, אבל אין לו מים. והוא הסוד, שם נאמר, ויצמא שם העם למים. מה זה למים? מה זה המים? ים הדקפו, אין מים. מים זה כבר גילוי של החוכמה הזאת בחסד. אתם רואים, החוכמה היא בדיוק מעל החסד. זה כמו האבא של החסד. והחסד תקרא כבר מים. זאת אומרת שברגע שהחוכמה הזאת היא הייתה קפואה, כשמחממים את הקרח הקפוא, מה הוא הופך להיות? מים. מים. הנה המים. אז אם אתה צמא למים, אתה צמא למה? לחסד. מה זה חסד? נתינה. כלומר, כשעם ישראל לא היה בנתינה, כל אחד חשב רק לעצמו לקבל, אז הוא נשאר תקוע. ברגע שזה מתחמם והופך להיות מים, זה מים חיים. ויצמא שם העם למים, וזה היה רומז חיסרון אור החסד. לא היה להם חסד. כל אחד היה בדין בעצמו, סגור, מנותק מאחרים, אני ואפסי עוד. שלא היה מאיר באותו הזמן. אז חז ושלום, המלאק בא ורואה אנשים, כל אחד בשביל עצמו. יש כניסה? זה הזמנה בשביל המלאק. כשאין חיבור בינינו, כשאין נתינה בינינו, אנחנו לא יכולים לחיות. עם ישראל לא יכול לחיות בלי נתינה, בלי חסדים. בלי החום הזה, בלי האהבה הזאת. וידוע שבזמן שהחסד מאיר, כשיש חסד בעולם, שאנחנו נותנים אחד לשני, הדין מתבשם והקליפות יראים ממנו, שהוא כופה אותם. כלומר, אם אנחנו מתנהגים כל אחד בחסד עם השני, אף אחד לא יכול עלינו. לא לשכוח שלפני פורים, אנחנו מגבירים את העניין הזה על ידי משלוח מנות. כדי להרבות את החסד הזה, צריך לכוון שאתה נותן את משלוח המנות, מתנות לאביונים לפני פורים, זה בשביל העניין הזה. כל הפושט יד נותנים לו. ואם אין החסד מאיר, הכל הוא להפך, הדין מתקשה בלתי מיתוק, והקליפות אינם יראים ממנו. אף אחד לא מפחד ממך, אתה לא מפחיד אף אחד, כי אתה אגואיסט אחד גדול, והמלאק יודע למצוא, יש לו מנגנון של רדאר, הוא יודע בדיוק איפה להיכנס אצל האנשים הסגורים האלה שלא רוצים להשפיע. וזה אומרו, ואתה עייף בצמה, כיוון שנחסר אור החסד. ולכן המלאק הוא בא בחוצפה ונכנס. למה? כי יש לו איפה להיכנס. הוא מקרר אותנו, הוא מחזיר אותנו לקר הזה, כשהיינו במדרגה של קרח. מקפיא אותנו בחזרה. איך זה מתבטא בעולם שלנו? אתה עושה את הדברים, אבל אתה כזה יבש. אתה בא לבית כנסת, מניח תפילין, עושה את, קונה לולב, קונה את הלולב האחרון ב-10 שקל. כן? שאין לך כבר, אתה לוקח מטטס, אתה עושה את זה. למה אתה לא חי את זה? למה אתה לא חי? למה אתה לא עושה את הדברים בשמחה? למה אתה לא מתחמם ביהדות שלך? ולכן המלאק לא היה ירא אלוהים. מה זה לא היה ירא אלוהים? אלוהים די כאן. זאת אומרת, הוא לא ירא ממידת הדין, אבל ממה הוא כן ירא? משם הוויה, י' כו' כן. והוא פוחד מאוד מהחסד. זה הסוד. ולא ירא אלוהים. עכשיו, על מי זה נאמר? אנחנו חשבנו שזה נאמר על עם ישראל, שהוא לא ירא אלוהים. פה הזוהר מחדש לנו, ועמלק לא ירא אלוהים. כי הוא ירא רק מי' כו' כן, משם הוויה. אבל משם אלוהים הוא לא פוחד. הוא רגיל למידת הדין, מידת החסד הוא לא יודע. אתם מבינים? זה הבניין. המלאק זה כוח שבולע את העם. במילה המלאק יש את המילה עם. הוא בא ולק את העם. הוא בולע את העם. מה זה עם? זה עים. כשאנחנו לא עים, אנחנו לא עם. אנחנו לא מתגלים כעם. אז בא עם מלאק. אחד שבא ומלקק כמו כלב את בחינת העם. המלאק. וזה גורם להם לפי שרפו ידיהם מן התורה. איך זה התחיל כל זה? אתה לא לומד תורה. אתה בא לשיעור פעם בעזרת השם, צריך שיהיה לא יודע מה.
למה? למה? התורה זה החיים, אתה אוכל כל יום? זה אתה אוכל, מחפש מסעדות, נכון? גורמה, כולם עכשיו, קרבות, סכינים, לא יודע מה קרה, כולם משתגעים על האכילות. אז בואו גם כן לרוץ, תחפשו גם כן מסעדות גורמה בתורה. רב גורמה. תחפשו לכם, עד שתמצאו לכם אחד שבא ונותן לכם אוכל שאתם אוהבים. בדיוק כמו שאתם עושים בגוף, תעשו בנשמה. זה בדיוק אותו דבר. כשרפו ידיהם מן התורה, בגלל שהגיעו למקום שקוראים לו רפידים, שזהו כוח התורה למתק השמאל בימין. זאת אומרת שהצד השמאלי, שזה הגבורה, צריך מיתוק על ידי המים, על ידי החסד. אבל אם אתה לא עושה את זה, כמימינו אש דתלמו, האש נמתקת בימין, האש של התורה צריכה מיתוק. כלומר, גם הרבנים הם כמו אותם שפים. עושים לך קצת מזה, קצת מזה, שמים לך תבלינים, כן? ואתה תלך למסעדה שהטעם הזה מתאים לך, זה אני אוהב לאכול, אצלו הוא שף גדול. אז תלך, תחפש לך רב, עשה לך רב. אבל אל תגידו, לא, לא, לא מצאתי, כן, זה סתם פרימיטיבי. חפש לך, אל תלך לאכול באיזה פלאפל סתם. חפש מסעדה יפה. לאכול, גם ברוחניות. אז צריך למתק את זה בימין. הימין זה הכוח הימני פה, אתם רואים, יש שלושה קווים. ימין, שמאל ואמצע. ימין הוא שמאל תפרוצי. הימין הוא ממתק. והם שרפו ידיהם ממנה מהתורה גרמו פירוד לשתי ידיים אלו. אין להם כבר ידיים. רפו ידיהם מן התורה. כי אמרנו, זה זרוע ימין וזרוע שמאל. אתה לא ממתק. וזה שאמרו שרפו ידיהם, ידיהם דווקא. על שם שפגמו בידיים העליונות. כלומר, בידיים העליונות, בעולמות הרוחניים יש גם ידיים. לא רק בעולם הזה. למה יש לנו ידיים פה? כי בשורש יש ידיים. אם לא, לא יהיה לכם ידיים. למה יש לנו חמש אצבעות וחמש אצבעות? כי בשורשים העליונים שלנו יש חמש וחמש. את צריך להבין מה זה שם, כדי להבין מה זה פה. מבשרי, איך זה אלוה. אם אתה לא מבין כלום, אתה אומר, טוב, נולדתי ככה, עם אף באמצע, היה יכול להיות גם פה, כמו מזוזה, אני נכנס, מנשקת. אבל אם האף שלנו באמצע, זה בגלל שיש לו מקום פה, והעיניים בצורה כזאת, והאוזניים כאן, וחמש אצבעות ימין, וחמש אצבעות שמאל, וברגליים, וכל הגוף שלנו, הכל נמצא בדיוק כמו העולמות העליונים. צריך ללמוד את זה. חבל. יבוא המשיח עוד מעט, יתחיל לתת שיעורים, האנשים ישבו ככה, יגידו על מה הוא מדבר בכלל. וזה הטעם שהמלאק לא נתיירף. המלאק רואה אנשים כאלה, לא מבינים כלום, עם אחד, אבל מפוזר, מפורד. אין לו כלום, אין לו שום דבר שמחבר אותו, אין לו תורה, אין לו כלום. הייתה לו תורה פעם אחת, שייכת לכמה רבנים, וכל העם ככה, כמו איזה מסכנים, מדי פעם מוציא איזה כיפה מהכיס, שם אותה על הראש. זה, ככה אתה חי? לא מפריע לך שאתה רחוק מעצמך? מעצמך לא מדבר ממשהו אחר. למה אתה לא מכיר את הזהות שלך? זה שייך לך. ואתם יודעים, זה ביזיון אם גוי בא ושואל אתכם שאלה ואתם לא יודעים לענות, זה בושה לתורה ובושה לקדוש ברוך הוא. וכשאתה עונה לגוי, אז הוא אומר, וואי, וואי, איזה תורה, אשריכם ישראל. בשביל זה צריך ללמוד. אין זמן, אין זה, כן? שטויות במיץ. יש זמן להכל. מה שאתה אוהב, בחיים שלך יש לך תמיד זמן. צריך ללמוד לאהוב, זה השורשים שלנו. אנחנו לא אומרים ללכת לאהוב משהו שהוא זר לנו. זה עצמנו, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגי יומם ולילה. ולתיקון זה נצטווינו לקרוא זאת הפרשה בכל שנה, שהיא מן התורה, כמו שקראנו היום, כמו שכתבו חז"ל, זכור בפה. תגיד את הפסוקים. וזה תיקון כנגד קלקול, שהקלקול היה שרפו ידיהם מן התורה,
ובזה מתגברה קליפת עמלק, וכנגד זה יש קריאת התורה פעם אחת בשנה. פעם אחת בשנה, לזה העניין, להכנעת קליפה הזאת. זה מה שקראנו היום בבוקר. מי שלא קרא את זה, חבל. חבל. והיה בהניח השם אלוהיך לך מכל אויביך מסביב. כשנגמור כמעט את התיקון, נחזור לארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא ינקה אותנו, ינקה את השטח מכל האויבים שכל הזמן מנסים לחבל בנו. כבר ידוע שאין מנוחה לשום דבר אלא בשורש. אתה רוצה מנוחה? תחזור תמיד לשורשים שלך. שם תהיה לך מנוחה. וזה הטעם שישראל אין להם מנוחה בארץ אויביהם. לעם ישראל לא תהיה מנוחה בגלות. כל אחד שהולך וחושב שהוא פותח איזה מסעדה במיאמי או בלוס אנג'לס והוא חושב את עצמו, הוא אומר, לא, אבל יש לי קהילה, אני דתי, בטיח, שום דבר. לא תהיה לך מנוחה בחיים, כי אתה פוגם בארץ ישראל ובאמונה של ארץ ישראל. לפי שיצאו משורשם הקדוש, ארץ ישראל זה שורש של קודש. לא יוצאים מארץ ישראל. יוצאים רק לדברים מיוחדים, לא הולכים לטיולים בחול. זה אסור, בהלכה. יוצאים כדי לישא אישה להתחתן, או בשביל פרנסה ולחזור. לא סתם יוצאים מהארץ. וגלו מעל שולחן אביהם, הולכים לאכול משולחנות של גויים. על מה התחייבו ישראל שבאותו הדור כליה? בגלל שאכלו משולחנו של אותו רשע. מה זה אכלו משולחנו של אותו רשע? יש להם פה מקום, בית מקדש, לבנות, לשכלל, והם הולכים לאכול משולחנו של אותו מקום, משלמים ניסים לארצות הברית, לצרפת, לאנגליה. בשביל מי אתה נותן כסף? בשביל גויים ששונאים את ישראל? כל חודש אתה מזרים להם כספים? ורוח הקודש צובחת, אומר הזוהר הקדוש. רוח הקודש ככתוב בדברים ובגויים ההם לא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגלך. פשוט מאוד, אתה אף פעם לא תהיה רגוע שם, לא יהיה לך מנוחה, ויום מן הימים, חז ושלום, הילדים שלך יתחתנו עם גויים, או שיזרקו אותך עם בעיתה בתת ולא בתף. ונתן השם לך שם לב רגז, אתה תהיה רק עצבני שם. לב שהוא לא נורמלי, לא שקט. וחיליון עיניים, אתה לא תראה כבר את המציאות האמיתית. אתה תהיה עיוור. הכסף יעבר אותך. כמו שאומר הכוזרי, למה לא באים לארץ ישראל? בגלל הכיס, בגלל הפרנסה, בגלל הארנק. וזה סוד אומרו בפסוק הזה, בהניח השם אלוהיך לך מכל אויביך מסביב, שהם החיצונים שמתהלכים סביב הקדושה. ארץ ישראל זה קודש, אז מסביב לקודש יש מלא זבובים. אנחנו כמו דבש. אז כל הזבובים מסביב, אתם רואים אותם, לפעמים הם מתקרבים הרבה הרבה מאוד. סביב רשעים התהלכו, ואין מנוחה מהם כי אם בארץ, אשר השם אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה. אתה צריך לבוא לקיים מצוות השם לבנות את ארץ ישראל ולגור בה. זה המקום היחידי שיש לנו בעולם וצריך להוציא את כל האחים שלנו שנמצאים עדיין בגלות. והוא שורשם ומקורם של הניצוצות הקדושות שגלו בפשעיהם מעל שולחן אביהם. כאן זה נקרא שולחנו של מקום. שולחנו של הקדוש ברוך הוא. שם זה נקרא שולחנות של מלאים קי וצועה. ככה כתוב. וכשחוזרים לשם, אז יהיה להם מנוחה. כלומר לארץ ישראל. עוד, לפי שידוע שהם בכל הקליפות, קליפה יותר קשה ורעה ומצרה אל הקדושה יותר מקליפה של עמלק. עמלק זה הקליפה הכי קשה. והטעם הוא לפי שמתאחזת בסוד הפנימיות הקדוש ומונעת את הזיווג חז ושלום. קליפת המלאק מנסה למנוע את החיבורים בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. שאי אפשר לעשותו כי אם בעמל ותורח גדול. והזוהר פה יודע את הקושי.
הוא אומר לך, אי אפשר להגיע לחיבור הזה בינך לבין הקדוש ברוך הוא, אלא אם כן אתה תורח ממש, אם אתה יגע בצד הנכון של המילה. אם אתה לא ישן בלילה כדי ללמוד תורה ולהתעסק בתורה ולהתקדם בתורה. וזה סוד שמו של עמלק. עמל לקדושה. שדרגים קדישין עמלים הרבה להתייחד ולהזדבק ביניהם. כלומר, עם ישראל מנסה כל הזמן להתחבר ולגלות את החיבור עם הקדוש ברוך הוא. מפני זאת הקליפה, כי הקליפה הזאת כל הזמן באה ומנסה להפריד, להפריד, להפריד. וזה טעם למה שכתוב מלחמה לשם בעמלק מדור דור. מי נלחם בעמלק? לא רק אנחנו. גם הקדוש ברוך הוא. זה מלחמה פנימית. הוא אומר פה שזה מלחמה פנימית. כי למה? כי הקליפה הזאת לא באה מבחוץ. היא באה מבפנים. למנוע את החיבורים הפנימיים שלנו. למנוע מאיתנו להתקשר לפנימיות שלנו. אז לכן גם הקדוש ברוך הוא נלחם. מדור דור, כל הדורות. כי המלחמה צריכה שתהיה תמיד עמהם, כלומר נגדם, כל זמן שהם קיימים. אסור לנו להרפות מהזיכרון הזה, לפי שהם נלחמים תמיד, כי הם לא שובתים. הקליפה הזאת אף פעם לא נחה. כשאתם הולכים לישון הם מכינים פיגועים. אז גם אנחנו צריכים להילחם בכלים שיש לנו. נלחמים תמיד עם הקדושה ומונעים את הייחוד. אז זה בדיוק מה שצריך לעשות. חבל שאין חברי כנסת. כל פיגוע, כל ילד מת, יישוב חדש בארץ ישראל. יישוב, לא פחות. יישוב על שמו של אותו נרצח. 8 נרצחים בישיבת מרכז הרב, 8 יישובים חדשים. 10 פצועים, 10 שכונות חדשות בירושלים. היה נגמר מהר מאוד. מזה הם פוחדים יותר מאשר אם אנחנו מחזירים להם אש. הם חיים מהאש הזאת. הם אוהבים, לא אכפת להם למות. אבל אם אתה נגדם בבניין, זה הם כבר לא יכולים. מה מונעים מאיתנו, כולם? רק שלא נבנה, לא נגדיל קצת מהמטבח שלנו, אוי ואבוי. ביישובים. זה מה שמפריע לכולם, נכון? אתה עושה משהו, כולם, לא, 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 לא לבנות, לא להתרחבות. רחבות היישובים, מה? זה מה שמפריע לכם? דווקא. עכשיו אני אתחיל לבנות. כל פיגוע בניין של יישוב אחד מחודש. תראה איך שירגיע אותם מהר מאוד. והוא סוד גם כן מה שכתב בתהילים, אני שלום. אנחנו תמיד עם השירים שלנו, כן? הבאנו שלום עליכם, ושלום, שלום, כל הזמן טמבלים כאלה, והם שם עם הקלצ'ניקוב רוקדים, כן? אני שלום. וכי אדבר, אני כל הזמן, אתם שומעים רק יהודים, שירים של שלום, אני באתי לשלום, אני נולדתי לשלום, כולם. והמה למלחמה, תמיד. אז עם מי אתה מדבר בכלל? שהרי כשהם רואים ויודעים שהשכינה מבקשת את השלום, כי השלום זה שם של הקדוש ברוך הוא, זה לא סתם. אסור לומר שלום סתם. אנחנו חיללנו את השם הקדוש הזה. עם התהליך המזויף הזה. עם איזה ליצן שאין לו שום כוח בכלל. שהוא היסוד להזדווקא ולהתקשרה בהדיה בסוד הזיבור. זאת אומרת שהשלום הוא גם כן ספירת היסוד. זה השלום האמיתי. כשנתחבר לשלמות, שלום זה שלמות, בינינו לבין עצמנו קודם כל. ואז אנחנו מחברים את העליונים עם התחתונים. כלומר, את העולמות כולם, בסוד והיה משכן אחד, מיד הם מתעוררים מצידם להתייצב מנגד. אתה רואה כולם את הקונדוליסה הזאת? לא, לא לבנות יישובים, כן? כי זה אלה מחשבים החברים. ולמנוע אותו במלחמתה. ולכן אין מנוחה כי אם במחיית זכרו של עמלק, שהרי מנוחה תלויה בייחוד ובקשר של האורות הקדושים. זה המנוחה שלנו, שכל האורות האלה יהיו באחדות אחת גדולה ויעירו על עם ישראל. אבל זה דורש מאיתנו גם כן לעשות מאמץ. אי אפשר כבר להמשיך את החיים שלנו ככה. אנחנו בדור אחרון, חבל על הזמן. צריך להתעורר, רבותיי, ממש. אני אומר את זה בשבילי, לא בשביל אף אחד אחר. ואי אפשר שיהיה הקשר והייחוד השלם, כי אם בסילוק
המונע. צריך לסלק מהחיים שלי את כל מה שמפריע לי להתקדם. תסלקו את זה, חבל על הימים שעוברים. כל אחד אומר בעזרת השם מחר ועוד מחר, זה כמו הדיאטה. תתחיל עכשיו. בשביל מה אתה רוצה שיבוא משיח? בעזרת השם כשהוא יבוא אני אתחיל ללמוד תורה. תתחיל עכשיו. ואם תדקדק תראה שעל שאר הקליפות אמר מכל אויביך מסביב לפי שהם מבחוץ. סביב רשעים התהלכו. כלומר, זה לא כמו קליפת המלך, היא בפנים. ואינם מונעים את הזיווג הפנימי בדרך המניע שבאה מקליפתו של המלך. זה המלך הוא מיוחד, שנאחזת בסוד הפנימיות ממש. וזה מה שאנחנו צריכים להגביר היום, את הפנימיות שלנו. את הנשמה הישראלית שבאנו, את לימוד הזוהר. ועל רזה דקטיב את זכר המלאק, לפי שכל העמל הנמשך מצרה של זאת הקליפה הוא בעניין הזכירה ממש. אם אנחנו לא זוכרים את זה, כל יום אנחנו צריכים לזכור את העניין הזה, אז זה בולע אותנו. חבל שנשכח, אנחנו נרדמים. ישנו עם אחד, אומרים חכמים בגמרא, ישנו. הם הלכו לישון, הם נרדמו. אסור לנו להירדם היום, תתעוררו. שסודה על הזיווג הידוע, אתה צריך לעשות חיבורים, אל תירדם. ולכן אחר המחאה, שוב, ברגע שמחית את זכרו של המלאק, הפסוק מסיים בלא תשכח. בסדר? אמרת לי זכור. למה אתה חוזר ואומר לא תשכח? לא, לא תשכח לזכור. לפי שכבר נסתלק. איש תהפוכות ישלח מדון ונרגן מפריד אלוף שהיה גורם את השכחה. אז לא תשכח, אתה כבר לא תשכח. אתה כבר תהיה בזיכרון. כי הורדת, סילקת מהחיים שלך את כל מי שמפריע, את כל הכוח הזה שמפריע לך להתחבר. ועניין אומרו מתחת השמיים, מה זה מתחת השמיים? תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים. כן? זה השמיים. כל המדרגה הזאת נקראת בקבלה שמיים. מתחת השמיים זה פה, לפי שהאחיזה היותר עצומה של זאת הקליפה היא בסוד הנוקבה דזה, כלומר בביטוי, בממשות. הקליפה הזאת של המלאק, הכוח הזה מנסה למנוע ממך להגיע בסופו של דבר לעולם הזה, למציאות. דקיימה תחות רשו דבעל, אז מה הוא עושה? הוא מפריד את הבעל מאשתו, את הקדוש ברוך הוא מכנסת ישראל. ואז כנסת ישראל ישארת חז ושלום כאילו ריקה, גירושים. דאי ורזה דשמיים, אז השמיים הולכים והארץ חוזרת למצב של תוהו ובוהו. זה מה שכתוב, והארץ הייתה תוהו ובוהו. למה הארץ דווקא הייתה תוהו ובוהו? כי השמיים עדיין לא באו והתחברו איתם. ומי גורם לשמיים להתחבר? לימוד התורה, מאיפה באה התורה? מהשמיים. כל רגע שאני לומד תורה, אני מביא יותר שמיים לארץ. אז אני מגלה יותר את הביטוי הזה בפשטות. ולכן המחאה העיקרית מתחת השמיים, מרזה דדרגדה, מהמדרגה הזאת דווקא, שהיא תחת השמיים. וכאשר יקרת ממנה זה השקר, מיד מה כתוב? מה כתיב? מה זה השקר הזה? כן, כי זה המלאק, זה שקר או קשר. תלוי, הוא שקר. כן, דרך אגב, כמה זה שקר בגמטריה? 300 ועוד 100, 400 ועוד 200, 600, עוד פעם, אני חוזר לספרה 6. אבל אני יכול להפוך את זה לקשר במקום שקר. זה גם כן 600, אז זה הופך להיות בחיבור האמיתי. אז אומר הנביא ירמיהו, ואנוכי נטעתיך שורק כולו זרע אמת. עם ישראל זה זרע אמת. הקדוש ברוך הוא נטע אותנו ונטע לנו חיים וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה השם נותן התורה. איפה אנחנו חיים? למה שכחנו את זה? כולו כתוב. איך כתוב? כולו בלי וב. אומר הזוהר קלה. כולו זה לשון קלה. קלקתי. שהיא סוד הקלה הכלולה. הנה הקלה. לך דודי לקראת קלה. נוקבדזה. שתהיה אמת בלי שקר. כלומר, שנדע להפוך את השש לתשע. כן? את השש הופכים לתשע.
ואז 9 זה אמת. א' זה 1, מ' זה 40, ות' זה 400. 441. 4 ועוד 4 ועוד 1, 9. הפכת את השקר לאמת. ואז אמת מארץ תצמח. מאיפה תצמח האמת? מהארץ, לא מהשמיים. זה הסגולה של עם ישראל ושל ארץ ישראל. האמת שלנו נמצאת פה בארץ. הארץ הזאת היא אדמת קודש. צריך לנשק אותה. צריך לחבב אותה. ואת עפרה יכוננו. צריך לנשק את האבנים של הארץ שלנו. לא לזלזל בה. וזה סוד מתחת השמיים לא. מה זה מתחת השמיים לא? תשכח. אמת. תשימו לב, סופי תיבות למפרע אמת. מתחת השמיים לא אמת. בסוד הצמיחה של שפת אמת מיטת הלאלה. אז יהיה לנו צמח שיתחיל לצמוח. מי זה הצמח הזה? המשיח. המשיח נקרא צמח. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. זה ממטה למעלה, מהאדמה למעלה. דרגה בתר דרגה. לאט לאט, כמעה כמעה. מדרגה אחרי מדרגה, כמו נבטים קטנים שלוקח להם זמן, אתה לא רואה כלום. ככה זה הגאולה שלנו. אבל זה צומח, לא לפחד, לא להתייאש. זה לוקח זמן, אבל זה הכל נבנה בתהליכים. עד שירותא דדרגין, עד שזה יעלה למדרגה של גלוי גדול, ואז שוב לא תשכח. אז כבר לא תהיה שכחה אצלנו. אנחנו נהיה כולנו בזיכרון, באור הגדול. במהרה בימינו אמן. Yeah.